בחנוכה מדליקים את האור. זה הרעיון. פשוט תדליק את האור. כי באור יש פה שני דברים. האחד, האור דוחה חושך. אבל שום חושך בעולם לא יכול לחבות אור. זאת אומרת, גם אם תעשה את החושך הכי גדול בעולם, הוא לא יכול לחבות הנר. המצב היחיד שזה היה, זה היה במצרים, שלושת ימי חשיכה, זה כבר כמו ריק כזה, זה לא חושך. אבל נר לא יכול, לא יתחבא, אל תדאג. ולכן העבודה שלנו זה לדעת שיש בתוכנו נר, בסדר? נר השם נשמת אדם כמו חזל, והתפקיד שלנו זה להאיר את הנר שלנו. רק הבעיה היא שאדם שנמצא באור, לא רואה את מי שנמצא בחושך. הרי אם עכשיו היה פה חושך, מישהו בחוץ היה מסתכל עלינו, הוא לא היה רואה אותנו. אנחנו בחושך היינו רואים אותו, אבל הוא לא היה רואה אותנו. אנשים שהם באור, לפעמים שוכחים, יש גם אנשים בחושך. הם לא רואים אותנו. ויש כזה כלל, שאחרי שאנשים רואים את האור, הם שוכחים את מי שהיה איתם בחושך. והנקודה העיקרית מבחינתנו, זה שעם ישראל היה בתקופה של חושך. אחרי גם אמרתם שנה שעברה, הרי מה מיוחד בנס פך השמן? הרזיק 8 ימים. אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל יש סיפור בגמרא על אחד בשם, אחד הצדיקים, רבי חנניה בן דוסה קראו לו. אחד מהתנאים הצדיקים. הגמרא מספרת, הגמרא לא מספרת סיפורי עלי בבא, כי אם זה כתוב זה היה מה שנקרא. הבת שלו באה אליו, אבא, בערב שבת, אין שמן, נגמר השמן לנרות. אומר לה, מה יש? מה יש? אומרת לו, חומץ. אומר לה, מה הבעיה? מי שאמר לה, שמן שידלק, כי הוא זה לוקין, הוא יגיד לה, חומץ שידלק. הם ידליקו נרות שבת בחומץ. תנסו בבית, זה לא דולק, חבר'ה. זה כמו מים. לפי דעתי זה נס, זה דלק עד מוצא שבת. נר רגיל מחזיק, לא יודע, 3-4 שעות, עד מוצא שבת. זה נס יותר חזק מפר השמן, בהליכה. מה הנס הכי מפורסם של הבבא סאלי, אתם יודעים? עם הערק, נכון. אני לא ראיתי את זה. אבל אנשים מספרים, הבן אדם היה לוקח ערק, היה מגיעים אנשים, היה מוזג להם עם הערק, לאיזה 200 אנשים, כאילו, מה קורה פה? או שהיה לו צינור שלא ראינו, מתחת לגלימה היה לו חיבור, תביא טרק, או שהנה נס פך השמן בימינו, מה שנקרא. נו, אז מה מיוחד בנס פך השמן? זה 8 ימים. זה, אולי לא עמדו נכון את זה. אלא, זה שאלוקים עושה נס לצדיקים זה לא חוכמה. זה תמיד היה. תשמע, צדיקים, זה עשה לו ככה, עוף אף באוויר, זה כמתים, אין לי בעיה. זה תמיד יכול להיות. על מה איתי? אני לא צדיק. אז אני יכול גם לזכות לזה נס. אז נס פך השמן היה בתקופה שעם ישראל לא היה מצב רוחני טוב, בכלל לא. ובכל זאת, הקדוש ברוך עשה לנו נס. וזה מה שאני רוצה לזכור, שגם אני לא בתקופה מי יודע מה בחיים שלי, כן, יכול להיות ניסים בעזרת השם. בהחלט יכולים להיות ניסים.